איתנו הבוקר הזה, אחרי לילה, כאמור, סוער מאוד במליאה בפרסה, חבר הכנסת שמחה רוטמן, איש הציונות הדתית, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה. תגיד, מה היה שם חבר הכנסת רוטמן? האמת היא שאני חייב לומר, שמעתי את התיאור, אבל צריך קצת דברים להעמיד על דיוקם. אף אחד לא הוציא אותי גם מהמליאה, כי גם במליאה וגם בפרסה לא התעמתתי אפילו עם אף חק אחר. זה פשוט לא היה ולא נברא. לא הוציאו אותי, אפשר גם להסתכל, הכל מצולם במליאה. אז מה כן קרה? לא הוציאו אותי מהמליאה. היה עימות מאוד חריף וצעקות סביב נושא מה שהתרחש הלילה בחומש. גם אני אמרתי את שלי, גם במליאה וגם בפרסה, אבל לא התקרבתי בשום שלב לאף חבר כנסת, לא שום דבר שמתקרב לאלימות פיזית וכדומה. אחרי שמתנהל עימות בין חברי כנסת אחרים בצד אחר של הפרסה, אני עומד ודווקא דיברתי עם אחד מעובדי הסיעות, בכלל לא עם חבר כנסת וגם לא שום דבר שהוא קרוב לעימות פיזי בשום צורה שהיא. פתאום ניגש אליי יושב ראש הכנסת, מלווה בארבעה סדרנים, ואומר לי, תצא מהפרסה, אתה מפריע. אמרתי לו, אתה לא יכול להוציא אותי מהפרסה, זה לא עובד. אומר, סדרנים, תוציאו אותו החוצה. עכשיו, התחלתי כמובן להתנגד ולצעוק אליו, כי שוב, אין סיטואציה כזאת. בסופו של דבר, מה שהתרחש, המינוח המשפטי הנכון הוא, יושב ראש הכנסת וארבעה סדרנים באו לתקוף חבר כנסת. שוב, בלי שום, אני בכלל לא הייתי קרוב, מילא אם הייתי בא ותודה. אוקיי, עוד לפני שאנחנו מגיעים לתקרית, אז מה הסיבה שיושב ראש הכנסת רצה בכלל להרחיק אותך מהפרסה, שגם, כמו שמורן אמרה, אנחנו בכלל לא יודעים אם יש לו סמכות לזה. אין לו סמכות, וב' דיברתי בקול רם, צעקתי אולי אפילו, אבל שוב, זה לא היה במסגרת אפילו אימות, זה היה צעקה בדיבור. אז רגע, בוא נכניס לזה עוד משהו שכן קרה, כי אנחנו ראינו סרטונים. אתה קראת ליושב ראש הכנסת חצוף ומשוגע. לא בדיוק מילים מעודנות. ואז אמרתי, נכון, ואז אמרתי לו, אמרתי לו, אתה משוגע, אתה מוציא אותי מהפרסה? עכשיו, בשנייה שאמרתי לו את המילה משוגע, הוא התחיל להגיד לי, אסור לך לקרוא לי משוגע. אמרתי לו, ואז גם התחלתי לצעוק, ולדעתי זה גם הקטע שמצולם. אמרתי לו, אתה חצוף, אתה לא אומר לחבר כנסת איך מותר לו להתבטא או לא להתבטא בפרסה. אפילו במליאה זה לא לגיטימי. ואז התחלתי לצעוק עליו שהוא חצוף, והוא אכן, כאילו שוב, משוגע זה לא... אין בך חרטה על המילים הקשות האלה שנאמרו. נכון שזה לא במליאה, זה הפרסה, עדיין אתה חבר כנסת, אתה יושב ראש הכנסת. אני בדרך כלל לא משתמש במילה משוגע כמילת גנאי, אבל אני חייב לומר שהאירוע הזה של הבריונות, שבא יושב ראש כנסת לחבר כנסת ותוקף, וגם רואים איך הוא, בלי סדרנים, הוא כמעט תוקף אותי גם פיזית. התגובה שלי היא תגובה חריפה, אבל יחסית לאירוע הזה היא עדינה. מה חבר כנסת אמור לעשות כאשר הוא עומד בפרסה, מדבר עם מישהו, ניגש אליו יושב ראש הכנסת עם סדרנים, בחוסר סמכות, אומר לסדרנים, תתפסו אותו ותזרקו אותו החוצה. אם אסור לי לדבר בתוך מליאת הכנסת, מה מותר לי לעשות? מבחינתי יושב ראש הכנסת תקף אותי פיזית פעם ראשונה באמצעות סדרנים ופעם השנייה, ורואים את זה גם בסרטון, אלמלא הסדרנים מפרידים ביני ובינו, עומד ככה, מנופף את ידיו לעומתי, וזה היה מסתיים בתקיפה. אנחנו גם יודעים, ויש גם לזה סרטונים, איך הוא התנהג כשהוא היה חבר כנסת. לקחו אדם שמתנהג בבריונות, מינו אותו ליושב ראש כנסת, ועכשיו הוא יושב ראש כנסת שמתנהג בבריונות, בחוסר ממלכתיות קיצוני, ומה שכואב לי בעיקר זה שאחר כך יבוא האדם הזה שוב. אפשר לראות גם איך התנהגתי במליאה, כל הסרטון בווידאו, לא התקרבתי באופן מהם לאף אחד, לא שום דבר. יש פה מהלך מכוון של דה-לגיטימציה לאופוזיציה. יבוא אחר כך יושב ראש הכנסת הזה שמתנהג בבריונות, שפוגע בכבוד הכנסת, שפועל בחוסר ממלכתיות, ובתקסים הוא יבוא ויגיד, אוי, למה לא מדברים יפה? אל תבוא עם חבורת סדרנים ובבריונות תנסה לתקוף חבר כנסת. אתה אומר שחבר הכנסת מיקי לוי הוא צבוע מהבחינה הזאת, לפי מה שאני מבינה. אני אומר שההתנהלות של הכנסת תחת תפקודו של יושב ראש הכנסת מיקי לוי הידרדרה למקומות שבאמת מעולם לא היה, וההידרדרות הזאת, אני לא חושב שאי פעם סדרנים היו צריכים להרחיק את יושב ראש הכנסת, כפי שרואים בסרטון, שהוא לא יתקוף פיזית חבר כנסת, וזה מה שקורה. טוב, מילה... זה הסיטואציה. מילה אחת... כן, תשלים את המשפט. אני אומר, לא ייתכן...
לא ייתכן שיושב ראש הכנסת יתנהג בבריונות שכזו, לא ייתכן שאת הכל שאני מנסה להשמיע, אני הרי לא התווכחתי שם ולא דיברתי שם על הפנסיה התקציבית שלי, דיברתי שם על הסיטואציה שבה פולשים לבית בחומש ופוגעים באנשים חפים מפשע רק בגלל שמתיישבים בארץ אז ישראל. זהו, אז מילה אחת שזה, באמת על המהות, אנחנו בכנסת... גם רוצים קצת להתעסק במהות, ושאלנו על סיפור חומש את סגן שר הביטחון, אלון שוסטר, והוא אומר... זה לא נכון, אנחנו לא ניתן לפגיעה בכוחות הביטחון, הם פגעו בחיילים ונעצרו. אז הם לא בדיוק חפים פשע, לפחות לפי מה שאמר סגן שר הביטחון. א', אם רוצים לעצור, יש דרכים לעצור. הטענה שלנו הייתה, אנחנו כמובן מצטער שאני לא קונה, חוסר, יש איזשהו חוסר אמון כלפי הטענה לגבי תקיפה, בטח, אבל גם אם אני הייתי מקבל ב-100% את עמדת המשטרה והצבא, והם יגידו שהם תקפו חיילי צהל, אפשר לעצור אנשים, מה שהבעיה, ועל זה הדבר שדיברנו עליו מהרגע הראשון, אתה לא עושה חיפוש בבית עם ילדים ב-4 בבוקר, על בן אדם שאתה יכול לעצור אותו בשעה 7 בבוקר, הוא לא הולך לשום מקום, או ב-8 בבוקר. היה פה מהלך מכוון, בריוני של משטרת ישראל, והתגובה שאנחנו צעקנו בכנסת, תגובה אולי חריפה, אני חושב שהתגובה שלי הייתה עדינה ביחס לנסיבות, ואפשר לראות את זה גם בווידאו של המליאה, אבל עדיין, ההתנהלות הבריונית של יושב ראש הכנסת מראה שהבריונות כאן היא לא איזה הוראה של איזה קצין בשטח שיגדיל ראש. יש פה בריונות כלפי האופוזיציה, יש פה בריונות כלפי הימין, יש פה בריונות כלפי okay. העם של אנשים שקיבלו ליד איזשהו תפקיד ומנצלים לרע את כוח המשרה שלו. טוב, נחכה לשמוע גם מיושב ראש הכנסת, אבל הדברים התקבלו. תודה רבה לך, חבר הכנסת שמחה רוטמן, על הדברים הללו. תודה רבה.